אבן היא חומר ביד היוצר של הסטת ושלנו, המעצבים והאדריכלים, כי בעצם אותה אבן יכולה להיראות כל פעם אחרת כשאנחנו מחליטים לאבד אותה או לסטט אותה בצורה שונה. זאת אומרת, למשל, אני יכולה לבחור אבן מסוג מסוים, ולרצפה אני אבחר שהיא תהיה מלוטשת בדרגת ברק מאוד קלה. ואחר כך בחוץ, בריצוף החיצוני, אני אחליט שזו אותה אבן והיא תהיה מסוטטת בצורה מאוד עדינה, מה שאנחנו קוראים לו מסמסם, כדי שהוא יהיה אנטי-סליפ. ואחר כך אותה אבן שבחרנו יכולה להיות משטח עבודה במטבח, מה שאנחנו קוראים לו שיש, והוא יהיה ממש מלוטש, כדי שאפשר יהיה לעבוד עליו. ואחר כך אותה אבן יכולה לקבל חיבוס, מה שאנחנו קוראים לו טרומלים. אפשר לרצף איתה את הרצפה בחדר הרחצה ולחפות את הקירות. זאת אומרת שהאבן היא חומר אינסופי.